חגית, האחיינית היקרה שלי, מזל טוב ליום ההולדת העגול, הרבה אושר, שמחה. תהי גאה במשפחה הגדולה והיפה והמתוקה שהקמת לנו בעולם הזה. אין ספק שאת אימא מדהימה, אישה מדהימה. תמשיכי לגדל גם את הנכדים באהבה גדולה וחיבוקים לכולם. מאחלת לך כל הטוב שבעולם, והעיקר, אל תשכחי אותך את חגית, שתהי מאושרת, שתעשי רק מה שאת אוהבת ומה שאת חושבת. נשיקות וחיבוקים, אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. תראה הכל מוכן כאן בשבילנו. חגיתו שקרה, המון מזל טוב, שפע של בריאות והצלחה, נחת מהילדים. מאחלת לך להגשים את כל החלומות שלך, ושיהיה לך רק טוב. אוהבת המון. עבור ואיך שאתה שם נדלק האור, אחי עזוב שטויות. מזל טוב ליום ההולדת, בריאות מלאה, שתזכי לעוד נכדים ולנו נינים, הרבה בריאות, אוהבים אותך מאוד. תגיד לי מי לא יבוא, תגיד לי מזל טוב אמא של מלאכי, אוהבים אותך עד מהעזים. תגיד לי מי לא יבוא, תגיד לי מי לא יבוא. אחותי היקרה והיחידה, סוגרת יובל שנים, אבל נראית כמו בת 30. אז קודם רציתי לומר לך שאת אחות ואימא מדהימה, נותנת בי סוף, תומכת, מפרגנת ומקרינה אור על כל הסובבים אותך. בגמרא מסופר על רבי יצחק שרצה לברך את רבי נחמן, וכך אמר לו. מסופר על אדם שהיה הולך במדבר, והיה רעב, עייף וצמא. מצא אילן שפירותיו מתוקים וצילו נאה, ואמת המים עוברת תחתיו. אכל פירותיו ושתה ממימיו וישב בצילו. שביקש ללכת, אמר, אילן אילן, במה אברכך? אם אומר לך שיהיו פירותיך מתוקים, הרי פירותיך מתוקים. שיהיה צילך נאה, הרי צילך נאה. שתהיה אמת המים עוברת תחתיך, הרי אמת המים עוברת תחתיך. אלא יהי רצון שכל נטיעות שנוטעים ממך יהיו כמותך. אז אין ספק שהדמות מוערכת וראויה לחיקוי. מאחל לך הרבה בריאות, נחת, אושר בלי סוף, ושתרבי המון נחת מיוצא חלצייך. וכמובן שתזכי להגשים את כל חלומותייך. אוהבים אסף, רוטל והילדים. מזל טוב לחגית, עד 120, שתמשיכי להיות מהנכדים, ותמשיכי להיות כמו שאת, ותמשיכי להיות הכי טובה שאת יכולה להיות, במה שאת הכי טובה בו. אוהבים, מזל טוב. חגיתו שגיסתנו האהובה, הנה חלפו להם השנים ואת רצה איתם. גידלת ילדים לתפארת, זכית לנכדים מתוקים. מעכשיו שכבר כולם בוגרים, הגיע הזמן ליותר פינוקים עצמיים. תהני כל רגע כל דקה, מהיותך בריאה וחזקה, לעשות כל מה שאת אוהבת. תטיילי, תבלי, תנוחי כשצריך. גיל 50 הוא גיל משמעותי, להציץ לאחור ולהיות גאה במה ובמי שאת, להביט קדימה אל המחר ולקוות שהשם ירעיף עלייך בשורות טובות. לשמור את ילדייך, נכדייך ונכדייך וכל מי שאת אוהבת. שתזכי לשנים טובות ומתוקות, שהשמש תאיר לך כל יום ותהיי מאושרת. עד 120 אוהבות אותך, גיסותייך, רבקה, טלי, גלית ורונית. מזל טוב, מזל טוב, אוהבות אותך. מקסימה. חגית יקרה, חברה האהובה שלי, מזל טוב ליום הולדתך, שפע של בריאות ואושר, שתמשיכי תמיד לחייך כמו שאת יודעת לחייך, שהבית שלך ימשיך להיות מואר עם האור שאת מקרינה שם, עם האהבה שסביבך. אוהב אותך נשמה. מזל טוב!
חגיתוש האהובה שלנו, שיהיה לך עוד המון שנים של אושר, אהבה, ברכה, בריאות, הצלחה בכל מעשי ידייך. אוהבות אותך ואוהב מאוד. מחכים לך פה, אוהבים המון. שיהיה לך יום הולדת. יום הולדת שמח. מזל טוב חגית, אנחנו פה באמצע טול כרם, באמצע הלחימה. כל הצוות שלי עושה לך הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, פרנסה, שמחת חיים כמו שרק את יודעת לעשות בבית שלך. אוהבים אותך, מזל טוב חגית! אוהבים אותך חגית! טוב חגית, אז בנימה קצת אישית, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב ועומד 50. בעזרת השם הרבה בריאות, אושר ופרנסה, הרבה שמחת חיים, באמת. את תמיד מכניסה אותי לבית, אותי ואת אודלי, אוהבת אותנו, תומכת בנו, נותנת לנו את כל האהבה שלך בשעות לא שעות, בהתראות קצרות, בהכל. באמת אנחנו מעריכים אותך ואוהבים אותך וחושבים עליך כל רגע ורגע. אוהבים אותך, יום הולדת שמח. יואו 50, חגיתו, שלם! ואני נבחרתי לברך, איזה כיף לי. אהובה שלי, אני כל כך אוהבת אותך, גם שאנחנו לא נפגשות. את תמיד, רק להגיד את השם שלך, עולה בי חום בלב. אני כל כך אוהבת אותך, שיהיה לך מלא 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 כיף, אהבה, שאלוהים ילווה אותך בכל הדרך שלך, וישמור עלייך ויגן עלייך. תמשיכי לזרוע בעולם את הבנות המהממות שלך, שהן בעצם האנרגיה המתמשכת שלך. אני אוהבת אתכם, מזל טוב. לחגית היקרה, מזל טוב ליום הולדתך 50, שיהיה לך רק נחת, בריאות, אושר, שמחה והצלחה, שתגשימי את כל משאלות ליבך, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם, שיהיה לך נחת מהילדים, אוהבת נועם. היי חגית, סליחה שאני ככה מתפרץ לערוץ ההפתעות של המשפחה, אבל הבנתי שיש איזה אירוע מיוחד. אני לא זוכר שביקשת ממני יום חופש. טוב, תרשי לי, אם כבר אני פרצתי לשידור, לנצל להגיד לך כמה מילים. ברוך השם, הגעת לגיל שחכמינו אמרו עליו, לא אני. 50 לעצה. אני קצת מכיר אותך. צברת מספיק ניסיון חיים וידע כדי להיות זכאית גם לתת עצה לאנשים וגם לקרובים אלייך. ידוע הוא לכולנו שאת לא מאלה שאוהבים הפתעות, מסיבות, רינונים, חגיגות, אבל בואי בינינו, מגיע לך, לא? מגיע לך ביג טיים. תחי, תהני, תשמחי מכל רגע, שחררי את הבלם. וכן, כן, יאללה בלגן. הרי בינינו גיל הוא רק מספר. עכשיו אני רואה את הפרצוף שלך ואת העיניים מתגלגלות וזורקת את המשפט רצח שלך מחרית. אבל ברצינות, קחי את הגיל, את המספר, חלקי ב10, והנה את כבר בגן חובה. מותר להתחיל ליהנות מהסיבוב השני של החיים. עברנו יחד בקטנה 21 שנה. לאורך השנים התמודדת עם לא מעט דברים, והתמודדת בכבוד. יש דבר אחד שלאורך השנים הייתי פשוט גאה בך על זה. זה הרצון ללמוד, לדעת, להתייעץ, לשאול. אני כל כך גאה בך שאת הדברים האלה המשכת להשקיע בילדים. לא היה קל. אני עד. ועכשיו בטח השני גברברים האלה שם יושבים צוחקים בדחקות ביניהם. אבל בינינו לא ויתרת להם. יקירתי, אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. שתמיד תדעי אושר, שמחה, חיים טובים, פרנסה טובה. שתגדלי את הדור הבא בנחת,
ובכיף. השם ימלא כל משאלות ליבך לטובה. ותמיד תמיד תזכרי, יש לך את זה. ואת יודעת. ואת מסוגלת. וכן, חייכי לעולם, והעולם יחייך אלייך בחזרה. אוהב, חיבוק חם. לנו